אני לא רוצה שתאמינו לי, באמת שלא. ואני גם לא רוצה שתאמינו בעיניים עצומות לחברת השיווק שלכם. אני רוצה שתשאלו את השאלות, כמה מהלידים באמת הפכו ללקוחות? למה קמפיין אחד הצליח והשני לא? מה למדתם מהחודש האחרון? איזה שינוי עשיתם בעקבות הנתונים? ומה אתם הולכים לבדוק עכשיו? כי אם החברת שיווק שלכם לא יודעת לתת תשובות ברורות לשאלות, כנראה שאין שם באמת ניהול. יש קמפיינים באוויר, דוחות, מספרים, אבל אין תהליך שמתקדם ומשתפר. באימפקט מאסטר אנחנו לא מנהלים שיווק על פי תחושות. אנחנו בודקים, מנסים, מנתחים, משנים ובודקים שוב. גם היום, אחרי יותר מ8 שנות ניסיון ועבודה עם מותגים גדולים בארץ ובעולם, אנחנו עדיין שואלים בכל שבוע איפה אפשר לשפר עוד 1% לפחות. הכסף הגדול לא תמיד נמצא בעוד קמפיין. לפעמים הוא נמצא במסר אחד ששינינו, בקהל אחד שדייקנו, בזמן מענה שקיצרנו, ובהחלטה אחת נכונה שקיבלנו בזמן. אם אתם מרגישים שאתם משלמים בכל חודש על שיווק, אבל לא יודעים מה באמת נבדק, מה השתנה, איך זה אמור להכניס יותר כסף לעסק, לחצו כאן. אנחנו נעבור איתכם על המערך שיווק הקיים. נזהה איפה התקציב שלכם נתקע, ונראה לכם מה צריך באמת להשתנות, כדי שהשיווק יפסיק להישען על ניחושים ויתחיל לעבוד על פי החלטות.